שלום וברוכים הבאים ל-SEO גלובל, קידום אתרים באינטרנט, מקדמים את העסק בשבילך. חברת SEO גלובל מתמחה בקידום אתרים באמצעות קמפיינים שיווקיים באפיקי פרסום מובילים כגון גוגל, פייסבוק, תפוז, נטקס ומאקו. אנו גאים להציג בפניכם את אופן הקידום שלנו באפיקי שיווק אלו. קידום בגוגל. בעזרת קידום זה אנו מקדמים את המודעה של העסק שלך להופעה במודעות הממומנות של גוגל. המודעה יכולה להופיע במקומות 1-8 במודעות הממומנות בצד תוצאות החיפוש, או במקומות 1-3 של המודעות הממומנות המופיעות בראש תוצאות החיפוש, וכל זאת כמובן בהתאם לתחרות על מילות החיפוש הנבחרות בזמן הנתון של הקמפיין. כפי שניתן לראות בתמונה, מסומן באדום מודעות ממומנות אשר מופיעות לצד תוצאות החיפוש, ובירוק מסומנות מודעות ממומנות אשר מופיעות בראש תוצאות החיפוש. הקידום בגוגל נעשה על ידי מילות מפתח. מילות מפתח אלו נבחרות על פי כלי מילות המפתח של גוגל, אשר בעזרתו ניתן לקבל מושג הן על התחרות למילים הנבחרות לקידום, מספר החיפושים לאותן מילים והמחיר לאותן מילות מפתח, אשר הן כמובן מילות החיפוש שאנו מקלידים בשורת השאילתה של מנוע החיפוש גוגל. בתמונה ניתן לראות דוגמה לשימוש בכלי מילות המפתח של גוגל. בחלק העליון לראות המילים אותן אנו הקלדנו לבדיקה, ובחלק התחתון מופיעות מילים המוצעות על ידי גוגל, כולל התחרות על אותן המילים ומספר החיפושים החודשיים לאותן מילות מפתח. ככל שהתחרות גבוהה יותר, אז המחיר לאותן מילים גם גבוה יותר, ולכן רצוי לבחור מילים בעלי תחרות בינונית ומספר חיפושים גבוה יחסית. כאשר אנו מקדמים עסק בגוגל, אנו מיידעים את הלקוח בדבר המחירים, והלקוח הוא זה אשר מחליט מה התקציב היומי שברצונו להשקיע. בהתאם לכך, אנו גובים מהלקוח את הסכום אשר יועבר לגוגל, ובנוסף לכך, את עלות שעת העבודה של מקדם האתרים. ניהול הקמפיין נעשה בשקיפות מלאה ללקוח. ניתן לראות בתמונה דוגמה לדוח אותו אנו מעבירים ללקוח במהלך הקמפיין, אשר כולל מיקום ממוצע של המודעה, עלות לקליק, וכן את מספר ההופעות של המודעה עד כה. קידום ממומן בפייסבוק. מודעות מקודמות בפייסבוק הן המודעות אשר מופיעות בצד העמוד, תחת המילה ספונסרס או בחסות, אשר מסומנת באדום בתמונה אשר אתם רואים. כפי שניתן לראות, המודעה כוללת כותרת, פלוס תמונה, פלוס מלל ממוקד להסבר השירות, ואפשרות קישור לאתר העסק או העמוד העסקי בלחיצה על המודעה. בעזרת קידום ממומן בפייסבוק ניתן לבצע קמפיינים ארוכי טווח או קצרי טווח. בכל מקרה, הקמפיינים בפייסבוק הינם ממוקדים על פי מאפיינים רבים. לדוגמה, מאפיינים של מין, גיל, תחומי עניין, אזור גיאוגרפי, השכלה, סטטוס משפחתי ועוד. בתמונה זו ניתן לראות דוח קמפיין למודעת פרסום בפייסבוק. הדוח מראה לנו את כמות ההופעות של המודעה, כמות ההקלקות, עלות לכל הופעה, עלות הקלקה ועוד. כמו כן, ניתן לפרסם באתרים מובילים נוספים. קידום באתר תפוז. הקידום באתר זה נעשה על ידי העלאת באנר, החל מעסקה של 1,200 קליקים. קידום באתר נטקס. הקידום באתר זה נעשה על ידי מיקום באנר בקטגוריה נבחרת, ובנוסף לכך, קידום של העסק במנוע החיפוש של נטקס. ואתר נוסף בו אנו מפרסמים הינו אתר מאקו קפה, אשר גם בו הפרסום נעשה על ידי מיקום באנר בקטגוריה נבחרת וקידום במנוע החיפוש.
חשוב לציין כי כל הקמפיינים נעשים בשקיפות מלאה ללקוח, אשר בוחר את גובה ההשקעה ורמת החשיפה. אנו מזמינים אתכם ליצור עמנו קשר בטלפון 050-425-3300 או דרך אתר העסק בכתובת www.seo-global.co.il ולקדם את העסק שלכם להצלחה. עד כאן להפעם SEO גלובל, קידום מוצרים באינטרנט.